ובזכותו זכיתי בכל. כנראה שכך נכתב גורלי בעולם המטורף הזה. ב-1929 הייתי בן 24 כשנגעתי בתחתית. בכל עולמי היה חשיש, בורדלים, מעצרים ובוזוקים. לא עבדתי. כל הפרנסה גם של אשתי הייתה על אבי המסכן. אבל כשהיינו מסטולים בבורות החשיש וניגנתי בבוזוקי וכולם הקשיבו לי בשקט, אז כל העולם היה שלי. כשנתפסנו והובילו אותנו למעצר, אנשים הצביעו עלינו בלעג, אבל לי לא היה אכפת. עמוק בתוכי הרגשתי שכוכב מאיר את דרכי. חשתי שהבוזוקי יביא לי גאווה, ולו תהיה גאווה גם לאבי שכל כך אהבתי. Yeah.